רגע אחד לידך, רגע אחד מולך. כל מקום אתה. פלאי הטלוויזיה. בהצלחה. תודה, קלמן. תודה, תודה. העולם היום, בין היתר, נהיה עם הסיפורים הללו. הנשיא לשעבר, דונלד טראמפ, ניצל אמש כצפוי מניסיון ההדחה השני בסנאט, אבל בכירי הרפובליקנים, רגע אחרי שהצביעו נגד ההדחה, התייצבו ותקפו את טראמפ בחמת זעם. האם קרוב היום שבו לא יהיה עוד צורך בניתוח לקיצור קיבה, תרופה חדשה, מבטיחה לעשות בדיוק את זה, להילחם בהשמנת היתר וגם אולי למנוע את תופעות הלוואי הבריאותיות הקשות שלה. וגם זה, בזמן שהיא נאבקת להשתחרר מחזקת אביה, סרט יהודי חדש מבקש לעשות צדק מאוחר עם בריטני ספירס. הסרט הזה כבר מוביל להקהל חטא מצד האנשים שניצלו אותה ואפילו נהנו ממפלתה. ישראל, כמו מדינות אחרות, נמצאות בעיצומו של מבצע החיסונים, אבל גם לאחר השלמתו, עדיין, הילדים שלנו יוותרו לא מחוסנים. אין עדיין חיסון יעיל לילדים, אבל פריצת דרך אולי נרשמת ממש בימים האלה עוד ועוד חברות מתחילות את הניסוי לילדים. שלום, איתמר מאירי. שלום, אוהב. האחרונה להצטרף, וזה החדשות, חברת אסטרזניקה מתחילה ניסוי בילדים. כן, אמש היא מודיעה שהיא מתחילה לבדוק את החיסון שלה על ילדים. מדובר ב-300 מתנדבים, בני 6 עד 17. יש שלב גיוס, אחר כך מגיע שלב המחקר הקליני. ייקח זמן עד שהאסטרזניקה אכן תניב תוצאות לגבי הניסוי שלה, אבל היא כבר מצטרפת לפייזר ומודרנה, שנמצאות בשלב מתקדם יותר בכל הקשור לבדיקת הניסוי, החיסון בקרב ילדים. זהו, ואולי פייזר היא בעצם החלוץ המתקדם ביותר. כן, היא התחילה לפני כולם את החיסון, את הראשונה, גם בעניין הזה של הילדים היא ראשונה. היא כללה, אגב, פייזר 100 ילדים במחקר הראשוני. נכון, כבדיקה בטיחות, כן, נכון. אבל זה לא היה מספיק נכון. מעמיק וגדול כדי להבין האם החיסון הוא בטיחותי ויעיל גם בקרב ילדים. עכשיו יש הבנה שצריך לחסן גם ילדים. עד עכשיו אמרנו ילדים פחות חולים, פחות מדבקים, אבל יש הבנה גם בגלל המוטציות, מואב, שחוששים שאולי ילדים יהפכו למין קרקע פוריה לגידול מוטציות, וגם כי רוצים כבר להחזיר את מערכת החינוך. אנטוני פאוצ'י, ראש המכון למחלות זיהומיות בארצות הברית, אומר, ייתכן שכבר בספטמבר נאשר לחסן ילדים נגד קורונה. זו הצהרה ככה, לדעתי, אולי קצת יותר מדי בומבסטית. אנחנו לא יודעים אם בספטמבר כבר יהיה אישור, אבל ראינו שעד כה אין באמת תופעות לוואי משמעותיות, או אין איזשהו הבדל בהשפעה של החיסון בין ילדים לבין מבוגרים. בכל פנים, כמו שכבר אמרנו, פייזר גייסה כבר ילדים, התחילה כבר את הבדיקות שלה, ובוא תשמע שני ילדים שהתנדבו להתחסן כחלק מהניסוי, ורואים בזה ממש שליחות, לא פחות. הנה. I know that doing this vaccine trial could really has the potential to really help out in the world of children. Participating in a trial has a big impact on stopping this pandemic, and it'll just it's a way that we can impact people when usually we can't as kids. הניסויים בילדים לוקחים יותר זמן, א', כי קשה יותר לגייס, לא כל הורה רוצה לתת את הילד, וגם אתה יש כבר המגפה, יש הרבה אזורים שכבר יש חיסונים, אז קשה להם יותר להידבק. נכון. הרי הניסוי צריך להבין איך הניסוי פועל. הידבקות באוויר הפתוח, אתה לא מזריק להם קורונה. נכון. מה לוחות הזמנים שאנחנו יודעים? אז אוקיי, אז פייזר היא כבר גייסה 2,200 ילדים, החלה כאמור בשלב הניסויים. תוצאות תוך כמה חודשים, לא מתחייבים מתי, גילאי 12 עד 16, קודם כל. אחר כך גילאי 5 עד 11, זה נעשה בשלבים. הנחת היסוד היא שבין 12 ובין 16, למעשה, וגם אפילו בני 8-7, אין למעשה הבדל משמעותי, כך שאם בתוך כמה חודשים כבר יהיו תוצאות לגבי הגילאים היותר מבוגרים, אז 5 עד 11 אולי, אולי, אולי כבר לקראת ספטמבר, סוף הקיץ, משהו כזה. מודרנה היא עדיין בשלבי גיוס של מתנדבים, קודם כל תבדוק גילאי 12 עד 16. תוצאות, האופטימים אומרים אוגוסט-ספטמבר, הריאליסטים אומרים אולי רק בשנה הבאה, אבל זה נראה כבר שאנחנו הולכים בכיוון הנכון, בכל הקשור להתחסנות בקרב ילדים. נסכם, אם לוח הזמנים של פייזר הם יעמדו בו, אנחנו מדברים על ספטמבר. פתיחת שנת הלימודים כמובן. כן, פתיחת שנת הלימודים, יהיו כבר חיסוני פייזר לילדים מכיתה א' ומעלה, זה בקצה האופטימי של הספקטרום, אבל לגמרי בתוך הספקטרום האפשרי. איתמר מאירי, תודה רבה. תודה מואב. אנחנו רוצים להפסקה קצרצרה כבר עכשיו, דקה אחת, שתיים, לא יותר, כל הסיפורים של העולם היום לפנינו, יישארו עמנו.
התחזית בחסות דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. ניקולטי וזאגה בדיזיין סיטי מישור אדומים. חוויית עיצוב בינלאומית בישראל. דיזיין סיטי. התחזית בחסות דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. סווי סיסטם ואגם ארונות בדיזיין סיטי מישור אדומים. חוויית עיצוב בינלאומית בישראל. דיזיין סיטי. איך היה הדייט הראשון שלכם? לא היה הדייט ראשון. התנשקנו בסרט של אפס יגאל לפני שהיינו ביחד. אין דבר כזה בלי דייט ראשון. מה היית מעדיף? להשתמש במברשת שיניים של מישהו אחר או בתחתונים משומשים של מישהו אחר? נראה לי תחתונים משומשים של מישהו אחר. מה? לכי, צייה נמצא לך משוחר. וזה אני קורא הצלחה. קרפול קריוקי עם אודי קאגן, הערב, 10:15. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. איך מרגיש שופט כשיש 250 אלף איש בהפגנה מול בית המשפט העליון? לא טוב. היה הרבה יותר טוב אילו הייתה הפרדה בין דת ומדינה. אני כבר מוכן להודות שפסק הדין היה טעות. שופטים בשר ודם, סדרה חדשה, מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אני מתחילה להיות חברת כנסת. למה? יש המון דברים לתקן. מה זה מותק מורדכי? מה זה מותק מורדכי הזה? מותק מורדכי, החסור הדבר. לחדר שאני מטילה עלייך שיתוק פרלמנטרי מאבנת אותך, מנטררת אותך. עד לא מזמן הייתי משוכנעת שרפורמה זה נקבה של רפורמי. זה בחור בת 20, לא מכיר מנוע שלו, איזה דלק היא נוסעת. מה המצב הדמוגרפי של החבר? רצית אופוזיציה. אבל את קואליציה. היא קואליציה? מותק בול באמצע. סדרה חדשה. בקרוב. היא לא מותק! תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. לא כל לייזר הוא BQ לייזר. הוכח מחקרית. BQ לייזר. ביטוח רכב לפי קילומטרים. חכם. הפניקס סמארט. ביטוח חכם. בלי לשלם סתם. חזרנו ועכשיו אנחנו עם סיפור משפט ההדחה של הנשיא טראמפ. אמש כצפוי מזכה הסנאט את טראמפ במשפט ההדחה השני. טראמפ הוא אשם בהסתה להתקוממות שהובילה לפריצה האלימה לגבעת הקפיטול בשישה בינואר. אנחנו רוצים לדבר בין היתר גם על זה איתך. לשעבר שגריר ישראל בוושינגטון מייקל אורן, מי שהיה שם בשנים 2009-2013. שלום מייקל אורן. ערב טוב מואב. אנחנו נדבר תכף גם על הסיפור של ביידן ונתניהו ועל שיחת הטלפון מביידן מבוששת לבוא. אני רוצה לדבר איתך קודם כל על ההדחה אתמול. לא נמצאו מספיק רפובליקנים שיצביעו עם הדמוקרטים בעד ההדחה. היה רוב להדחה, אבל לא רוב של שני שליש, כי רוב הרפובליקנים התנגדו להדחה. ואז רגע אחרי זה, עולה לנאום מיץ' מקונל, מנהיג הרפובליקנים בסנאט, ובמקום לתקוף את הדמוקרטים או להגן על טראמפ, פשוט נכנס בטראמפ ותוקף אותו כאילו הוא אחד התובעים הדמוקרטים נגדו. בוא נראה את הקטע. There's no question, none, that President Trump is practically and morally responsible. If President Trump were still in office, I would have carefully considered whether the House managers proved their specific charge. But in this case, the question is moot because former President Trump is constitutionally not eligible for conviction. President Trump is still liable for everything he did while he was in office. As an ordinary citizen, didn't get away with anything yet. מייקל אורן, מיץ' מקונל מדבר ככה שנייה אחרי ההדחה, למה הוא לא הצביע בעד ההדחה? מה השיקול? משהו שהוא רצה לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה.
הוא רוצה לרצות את הבייס הרפובליקאי, ולהגיד, הנה, אני התנגדתי להדחה, ואני התנגדתי על בסיס של החוקה האמריקאית, שלפי הפרשנות שלו, אסור להדיח נשיא שכבר לא מכהן כנשיא. בסדר. אבל מידך הוא בעצם סולל את הדרך לתביעה משפטית, אזרחית, נגד דונלד טראמפ, על בסיס של, של הסתה למרד, ומעבר לכך, נהרגו 5 אנשים באותו יום. אז יכול להיות שגם מעורבות של דונלד טראמפ, הסתה לרצח, יכול להיות דברים מאוד מאוד חמורים. והכוונה היא ברורה להערכתי, מואב, מצד אחד לרצות את הבייס, אבל מצד שני למנוע את חזרתו של דונלד טראמפ לזירה הפוליטית, למנוע ממנו לרוץ שוב לנשיאות ב-24, וזה מאוד חשוב למפלגה הדרובליקנית שספקה מכה קשה ביותר, ומקאנלד רוצה פשוט לשקם את המפלגה, הוא לא יכול. כל עוד של דונלד טראמפ עדיין עומד בזירה. מייקל אורן, אני מבין שהוא לא רוצה להסתכן בלעצבן את הבייס הרפובליקני, הטראמפיסטי, כי בבחירות, הרי מיץ' מקונל רוצה לחזור להיות מנהיג הרוב בסנאט, הוא רוצה שהרפובליקנים יזכו בבחירות, בבחירות האמצע לפני בעוד שנתיים. ולכן הוא לא רוצה להדיח את טראמפ, כי הוא פוחד שזה יהיה תגובת נגד של הבוחרים הטראמפיסטים, שלא ייתנו לרפובליקנים את הכל. אבל אם הוא יוצא נגדו ככה, הוא עדיין מעצבן את אותו בייס. זאת אומרת, איך הוא מביא לכך, איך באמצעות הדיבור הזה, שלא הוא מונע מטראמפ להתמודד, או מונע מטראמפ לחזור למפלגה, אם הוא לא רוצה להצבן את בסיס הבוחרים של המפלגה עצמה. שאלה במקום. אני לא יודע מה היועצים שלו אומרים למקאנל, אבל להערכתי הוא ישלם מחיר כבד ביותר. וכבר הרפובליקאים שהצביעו בעד ההדחה משלם מחיר כבד ביותר. מקאנל איכשהו איפה חושב שיכול גם, שוב, לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה, ולמנוע חזרתו של, של דונלד טראמפ אל תוך העולם הפוליטי. אוקיי. נעבור לנשיא, מהנשיא היוצא לנשיא המכהן. ג'ו ביידן, כבר 3.5 שבועות לא משוחח עם בנימין נתניהו. בהנחה שזה לא מקרה, למה אתה חושב ביידן ממען לעשות זאת? קודם כל, אני חושב שזה לא במקרה. לא היה כזה דבר בהיסטוריה. מאז דונלד רייגן, כל נשיא שנכנס לתפקיד לבית לבן מקשר לראש ממשלת ישראל בתוך ימים ספורים, אפילו ברק אובמה מתקשר לאולמרט אחרי יומיים בערך. אז ודאי ודאי יש משמעות בזה שהוא מצא, שביידן מצא זמן לקשר לכל מיני מנהיגים בעולם, לרבות פוטין וג'י. אז מה ההסבר שלך, מייקל? מה ההסבר שלך? קודם כל יש הסבר שלהם שלא רוצים להתערב בבחירות פה, אבל עצם עובדה, כמו שאומרים בדיפלומטיה, גם אין הרע, אין הרע, זה גם הרע. אז אי התערבות, אי קשרות של הנשיא אל ראש הממשלה, זה גם מין התערבות. ברור. אוקיי, זה אחת. דבר שני, שזוכרים, מדובר בממשל שהוא בעצם, הדקת של, של ממשל אובמה, זה אותם אנשים, אותם דוברים אפילו, וזוכרים, זוכרים את הנאום בקונגרס, זוכרים את הכל, זוכרים את, את הקרבה כל כך מושלמת בין נתניהו וטראמפ, זוכרים שגם נתניהו התממע כשביידן נבחר בנובמבר, נתניהו חיכה כמה זמן מה לברך על ביידן, כשהוא בירך על ביידן לא הזכיר אותו כנשיא ביידן, ברך אותו באופן אישי, ואני מכיר את האמריקאים, כן. הפוליטיקה, התרבות הפוליטית האמריקאית לא שוכחים דברים כאלה, פשוט לא שוכחים. סיפרת, היה לך איזה זיכרון גם בנוגע לתקופת נתניהו ואובמה בהקשר הזה של הודעות ושזוכרים מתי הגיעו. זה רק לדוגמה, הטבח הנוראי בבית ספר בסנדי הוק בניו ג'רזי, קשרתי לראש הממשלה באותו יום, אמרתי שאתה חייב לכתוב מיד מכתב תנחומים, איכשהו הדבר התעכב 6 שעות, 7 שעות, 8 שעות, לכשזה יגיע, אני מקבל שיחה, מה זה נזיפה, חריפה ביותר, מהבית לבן, מה פתאום ישראל בין המדינות האחרונות לשלוח תנחומים לנשיא, לא נשכח את זה, לא נשכח את זה. זה התרבות שלהם, והנה, לא שוכחים את עצם העובדה שנתניהו לקח להם, לא יודע, שבוע, שבועיים, לברך על ביידן על ניצחונו. מייקל, במילה אחת ממש לסיום, זה מין סדרת חינוך במרכאות
של החודש הראשון, בוא נראה לך מי פה הבוס של מי, ואחר כך היחסים יהיו ידידותיים כתמיד, כי ביידן בכל זאת פרו-ישראלי מאוד, או שזה סימן לכך שאנחנו צפויים לשנים לא נעימות, כל עוד נתניהו לפחות בשלטון, מצד ביידן. אולי תשובתי קצת דיפלומטית, כן וכן. אני חושב שהממשל הזה מחויב לביטחוננו, מחויב לסיוע לביטחוננו, יעמוד לצידנו בזירות הבינלאומיות. זה מצד, מצד אחד, מצד שני, מסמנים לנו, מוטטים לנו, שהעסקים לא כרגיל, ורוצים להוריד קצת את המוניטין של היחסים המיוחדים בין ישראל וארצות הברית. כן. מייקל אורן, לשעבר שגריר ישראל בארצות הברית. תודה רבה על השיחה הזאת, תודה. ערב טוב. זה קרה לפני כמעט עשור, במרס 2011, עיני העולם כולו עקבו בדאגה אחרי הנעשה בפוקושימה, ביפן, כאשר רעש האדמה, ואחר הצונמי הותירו איי חורבות ופגעו בתחנת הכוח הגרעינית. עכשיו, שוב, האדמה רועדת פעם נוספת בפוקושימה. עם הסיפור הזה, כתבתנו מאיה רכלין, הנה. יאביי! פירודי ג'ישימה, יאביי! השעה הייתה 11 בלילה כשהאדמה בפוקושימה רעדה שוב. רעש בעוצמה 7 דרגות היכה בחוף המזרחי. יותר מ-100 בני אדם נפצעו בשני מוקדים עיקריים, בפוקושימה ומיאגי. מיליונים נותקו מהחשמל. זה היה לפני עשור בדיוק, רעידה בעוצמה של 9 דרגות ואחרי הצונמי קשה, הרסו הרים וכפרים והובילו להתמוטטות המפעל הגרעיני בפוקושימה. יותר מ-18,000 בני אדם מתו אז. עשור אחר כך, הרעידות העוקבות ממשיכות לטלטל את התושבים המצולקים. הממשלה מנסה להרגיע את האזרחים, ולמרות זאת רבים החליטו להתפנות ממוקדי הרעידה. בשבוע הבא יציינו ביפן את האסון ההוא. תושבי פוקושימה יודעים היטב מהן השלכות השעננות. הם עדיין מקבלים תזכורות כואבות מהעבר. הפעם הם לא לוקחים סיכונים מיותרים. כך בפוקושימה. כולנו סובלים מעליות וירידות במשקל, טוב, כמעט כולנו, אבל חלקנו סובל ממש מהשמנת יתר. עכשיו, גלולה חדשה, תרופה חדשה, אמורה לכאורה למצוא מזור גם לבעיה הזאת. אנחנו רוצים לשאול האם אכן כך. אומרים שלום לך, דוקטור יעל סופר, את רופאה בכירה במכון לאינדוקטרונולוגיה, סכרת ויתר לחץ דם בבית החולים יחילוב. שלום, דוקטור סופר, תודה שאת איתנו. שלום, ערב טוב. אוקיי, ידוע כבר לא מעט שנים שתרופות נגד סכרת התגלו גם כמדכאות תיאבון. נכון. מה חדש בתרופה הזאת שמצדיקה אוקיי, אז... את החדשות היום? את ההייפ, כן. כבר הגיע מכל מיני מקומות. התרופה הזאת היא שייכת למשפחה של הורמונים שידועים כבר כתרופה כ-15 שנה לסוכרת. הם מופרשים אצל כולנו מהמעי הגס ומהקצה של המעי הדק. אצל כל בן אדם זה נמצא, וזה מתפרק נורא מהר. גילו לפני בערך 20 שנה שכשנותנים את זה כרגע בזריקה, יש כבר בכדורים, אבל התרופה הזאת להשמנה כרגע זה בזריקה, זה יכול באמת לעזור ללבלב להפריש אינסולין, ואז גילו שזה גם עובד על מרכז הרעב במוח. ההיפותלמוס זה אזור במוח שעובד על הרעב, וזה בעצם גורם לדיכוי של רעב. זה גורם לתאי העצב שמעוררים את הרעב, מדכא אותם. אנשים מדווחים שהם פחות רעבים, הם שבעים יותר, הם אוכלים כמויות יותר קטנות. אוקיי, זה לא חדש, יש תרופות כאלה, זה לא חדש. מה חדש בתרופה הזאת? מה שחדש בתרופה הזאת זה שבעצם ראו שככל שמעלים את המינון, אולי האיזון של הסוכר לא משתנה, אבל במינונים יותר גבוהים, ההשפעה להשמנה היא יותר גדולה. ומה שקרה במחקר הזה, מה שהם פרסמו עכשיו,
שבעצם אנחנו יודעים שירידה, קודם כל ההשמנה היא מחלה כרונית, מחלה כרונית, והיא כרוכה בסיכון למחלות לב, אירועים מוחיים, תמותה מוגברת, ואנחנו יודעים שירידה של אפילו 5% משפרת מאוד את, את הבריאות של הבן אדם, את הסיכון שלו לפתח למשל סוכרת, מחלות לב וכו'. במחקר הזה, מעל 90% מהאנשים ירדו 5%. 70% ירדו, ירדו 10%, ומעל, ו-30% מהאנשים, שליש מהאנשים, אחד משלוש האנשים, ירד יותר מ-20% משקלו, שזה okay. ירידה עצומה, שכבר מתקרבת למספרים שאנחנו רואים בטיפול הכי אפקטיבי שיש לנו היום בהשמנה, שזה ניתוחים בריאטרים. זאת אומרת, אז... בקיצור, העיקרון אותו עיקרון... עוד מעט אנחנו ניקח למנתחים את העבודה. בדיוק, העיקרון אותו עיקרון, אבל פה גילינו בעצם תרופה, שמבחינת מבחינת שיעור ההשפעה שלה היא הרבה יותר גדולה, היא הרבה יותר גדול ממה שידענו עד כל, מתנת המינונים גבוהים, נגיע לממש חיתוך משמעותי מאוד בדיכוי הרעה, וכתוצאה מזה בירידה במשקל. תגידי, מה הבעיות? הרי לכאורה... זה היה יכול לפתור כן. את הבעיות של חצי נכון, מהאנושות. נכון, זהו, לצערי, זה לא גלולת הפלא, מדובר כמה? במחלה כרונית. כמה? כי קודם כל, אנחנו יודעים שכשאנשים מפסיקים את התרופות האלה, האפקט הוא לא נשאר. התיאבון חוזר, ויש עלייה ברעב, ויש עלייה באכילה, ועולים חזרה במשקל. אולי לא את הכל, אבל עולים. אז השאלה מה, אנשים יצטרכו כל החיים לקחת את הזריקה הזאת, אגב, יש כבר בכדור לסוכרת, אני מאמינה שבטח בשנים הקרובות יפתחו גם כדור, אבל כל החיים לקחת כדור, אנחנו לא יודעים מה הבטיחות של זה. המחקר הזה... אבל אנשים לוקחים תרופות, יש אנשים שלוקחים תרופות כל החיים. נכון. כל מיני סוגי תרופות, כנראה, אז למה שתהיה בעיה? זה באמת שינוי פרדיגמה של ההשמנה. רק בשנים האחרונות, אולי בעשר שנים האחרונות, האיגודים המקצועיים, ה-WHO, איגוד אז, הרופאים האמריקאים, ה-FDA, בישראל האיגודים הרופאים, צריכו להבין שזה מחלה, ויכול להיות שכמו שבן אדם לוקח כל החיים תרופה ללחץ דם, או מגיל מסוים, תרופה ללחץ דם, תרופה לקולסטרול, וככה משפר את הסיכוי שלו לחיות יותר ובאיכות חיים יותר טובה, אז ככה גם להשמנה. יכול להיות שגם להשמנת יתר, אנחנו צריכים לשנות את הקונספט, ויכול להיות שכן, בוננזה לחברת תרופות, אבל כן, שצריך יהיה כנראה לשנים רבות לקחת את התרופה הזאת כדי למנוע את התחלואה, אבל זה עובד, וזה עובד בצורה מדהימה. יש כמובן גם תופעות לוואי, וגם תופעות לוואי בטניות, בחילות, הקאות, לפעמים זה עושה דלקת בכיס מרה, וגם לא כל האנשים יכולים לשבור את זה. ברור, ואנחנו מדברים כרגע על מחקר שבדק 68 שבועות, ולכן בינתיים אנחנו יודעים רק על טווח הזמן הזה, נצטרך לראות האם זה עובד גם לטווח זמן גדול מזה. דוקטור יעל סופר, המון המון תודה על השיחה האופטימית הזאת, אני חושב. תודה. Okay. עכשיו לה, תודה. עכשיו אנחנו עושים רואים שלנו מסביב לכל העולם, רק ב-80 שניות, הנה. There have been 2 new locally acquired cases notified to the Department of Health in the last 24 hours. One is a return traveller. Das Playmobil meiner Kinder geschnappt. Ja, und dann haben wir angefangen und dann ist es immer größer geworden. עכשיו אנחנו רוצים לספר על מה שעובר על בריטני ספירס. מדברים עליה הרבה, אבל בזמן שהיא נלחמת עכשיו להשתחרר מחזקתו של אביה, יוצא ממש בימים אלה סרט יהודי חדש על הזמרת ועל התלאות הרבות שהיא עברה. והסרט הזה דווקא מעורר הרבה מאוד רעש וגם הקהל חטא. שלום שני נחשוני. שלום אוהב. דיברנו אני ואת כאן בתוכנית הזאת לפני כמה חודשים או קצת יותר על מה שעובר על בריטני. ושהיא נלחמת בעצם להשתחרר מהחזקה. אפוטרופסות של אבא שלה. של אבא שלה, בגלל שהחליט בית המשפט שהיא לא יציבה ולא אחראית מספיק וגידול ילדיה וכן הלאה.
מה חדש? חדש זה הסרט הזה, סרט דוקומנטרי של הניו יורק טיימס, קוראים לו Framing Britney Spears, והוא בעצם מנסה להתחקות אחר התהליך שעברה מנערת זוהר כל אמריקאית שכולם נורא אהבו, והייתה בכל תקסי הפרסים הכי נחשבים ונחשבה לגמרי ה-It Girl, לאחת הבחורות הכי מושמצות אולי בתעשיית המוזיקה בארצות הברית, כזאת שאהבו לרדת עליה ולצחוק עליה ועשו ממנה באמת כל מה שאפשר לעשות. בוא נראה קטע מהסרט. Britney was so serious and so focused. This is a girl that's coming from strength. She was so open and vulnerable. How we treated her was disgusting. Britney had to navigate being told who she could be and what she could do. People became fascinated with her sort of unraveling. And anytime there's that amount of money to be made, you have to question the motives of everyone close to that person. מעניין שאני כאילו, ידענו את הסיפור של בריטני ספירס, ועדיין הסרט הזה מעורר הרבה מאוד אמוציות ותגובות והדים, כי מה? אז נתחיל אולי מהדבר הכי קריטי בכל הסיפור הזה של בריטני ספירס. אם דיברנו על מאבק האפוטרופסות שלה, אז אחד הדברים הכי גדולים שקרו מאז ששודר הסרט הזה, זה החלטה של בית המשפט באמת בנושא האפוטרופסות שלה. היא עדיין לא נשללת מאבא שלה, הוא עדיין האפוטרופוס שלה, אבל בית המשפט מכניס צד ג' בעצם חברה כלכלית נוספת, שבעצם תנהל את העניינים הכלכליים של בריטני ספירס יחד עם אבא שלה, והוא לא יהיה כבר יותר האפוטרופוס הבלעדי עליה. זה איזשהו ניצחון לכל הקמפיין הזה שקוראים לו Free Britney, וזה משהו שאני חושבת שבטח גם לסרט הזה הייתה השפעה עליו. השפעה נוספת זה הקהל חטא. תעשיית מוזיקה שלמה מבקשת סליחה, והתקשורת האמריקאית מבקשת סליחה ממה שהעבירו את בריטני ספירס בכל אותן שנים. באיזשהו מקום הסרט הזה שם מראה לכל אותם תוכניות רכילות, ואתה יודע מה? לא רק תוכניות רכילות, גם עיתונאים נחשבים ומכובדים, נשים שאולי היום מגדירות עצמן כמאוד פמיניסטיות, אבל הרשו לעצמן באמת לשאול אותה שאלות מאוד פולשניות, לרדת לדקויות של המיניות שלה והבתולים שלה, ונכנסו לה באמת לתחתונים במובן הכי מילולי שאפשר לתאר. ועכשיו הם רואים את הסרט הזה, הם רואים איזושהי מראה, הם רואים בעצם אנחנו שפטנו את בריטני ספירס בצורה לא הוגנת, עשינו לה עוול מתמשך, ואנחנו צריכים היום להתנצל בפניה. בוא נראה אולי איזשהו קטע מן העבר שבאמת ממחיש את איך שהתקשורת האמריקאית התייחסה אז לבריטני ספירס. You've had a year that would test a lot of people. Illness in the family. This spasm of publicity. It was pretty rough. Yeah, it's kind of weird. Ah, weird. Hello. Oh my goodness, hello. Ew, strong Britney. Yeah, it was a weird time. Ew, I'm embarrassed, can we stop this? אחד הרגעים היותר קשים שלה שם. כן, אגב, ג'סטין טימברלייק, מי ש... במובן מסוים, כאילו התפרסם גם כבן זוגה וכולי, גם הוא מכה על חטא היום. הוא מכה על חטא והוא גם נתפס כאחד האשמים, אולי הראשיים בעצם באסון הזה שקוראים לו בריטני ספירס. הם היו בני זוג כשהם היו ממש טינג'רים ונפרדו. נזרעו שם כמה רמזים על כך שהיא כביכול בגדה בו, הוא הוציא בזמנו את השיר Cry Me a River, המון אנשים, המיתוס סביב השיר הזה היה שזה נכתב על זה שהיא בגדה בו, בקליפ זה נראה כמובן כך. והרשת כולם מתקיפה את ג'סטין טימברלייק מאז שיצא הסרט הזה, בעצם תוקפים אותו על כך שהוא נהנה ויצר גל של פרסום חיובי עבורו על הגב שלה, ובזמן הזה, בעצם בזמן שהוא הפך להיות הגבר הרגיש והמקסים שנבגד, היא הפכה להיות בעצם האישה השנואה, וזאת הייתה בעצם הקרקע הפוריה. והנה ככה הוא כותב בחשבון האינסטגרם שלו, אני רוצה להתנצל באופן ספציפי בפני בריטני ספירס וג'נט ג'קסון, אפרופו תקרית אחרת, בגלל שאכפת לי מהן ואני מכבד אותן, אני יודע שהכזבתי. התעשייה הפגומה היא מוליכה גברים ובעיקר גברים לבנים להצלחה, היא מתוכננת ככה, ובגלל הבורות שלי לא זיהיתי את זה כשזה קרה בחיי. טוב, בדיעבד כולם חכמים, אבל בזמן אמת כולם נהנו ממה שבריטני ספירס ידעה לתת, וגם הרבה מאוד כסף להמון המון אנשים חזקים. שני נחשוני, המון המון תודה, הסיפור הזה עוד ימשיך ללוות אותנו. תודה שני.
תודה, מואב. זהו, עד כאן העולם היום שלנו לערב. אנחנו נהיה כאן גם מחר, כרגיל, 6:30 שלכם עם שחר, נעים להתראות.